שלום, היום נלמד איך לנקות את המחשב, לא ממש פיזית אלא יותר נפשית, כלומר איך להפחית במידת האפשר את כל התוכנות שעולות בהתחול של המחשב שהן מכבידות, לוקחות זיכרון ומעיטות גם את העבודה במחשב וגם את הגלישה, שחלק מהתוכנות האלה הם בעצם סוסים טרויאנים או כל מיני רוגלות, כל מיני תוכנות שאתה לא רוצה שהם יהיו שם ואיכשהו הם הגיעו לשם למרות שלא ממש רציתם. אתם מכירים את זה שליד השעון פה למטה יש את כל הסמלים האלה, שבחלק מהמקרים ממש יש הרבה מאוד כאלה סמלים. אלה בעצם התוכנות, חלק מהם זה סימנים שהם חלק מווינדוס, כמו הרמקול או הוויירלס או הסוללה, או האנטיווירוס נגיד, אבל לפעמים אתה רואה פה גם כל מיני דברים, כמו למשל זה האייקון של התוכנה שמצלמת אותי כרגע, וזה איזושהי תוכנה גם שאני לא ממש משוכנע שאני רוצה אותה פה, וגם דרופבוקס, לא יודע מה הוא יעשה פה, אבל עכשיו אני אראה לכם איך להסיר מפה דברים. אז קודם כל יש את הדרך שכל אחד אמור להכיר, שזה ללכת ללוח הבקרה לתוכניות ותכונות, או אנחנו עכשיו בווינדוס 7, בווינדוס XP בלוח בקרה יש הוספה או הסרה של תוכניות. ופה אתה רואה את כל התוכנות שמותקנות לך במחשב, ומדי פעם זה טוב ככה לעבור פה ולראות אם יש תוכנות שאתה לא צריך או שאתה לא מכיר או לא יודע מה מימו, פשוט להסיר. דרופבוקס זה תוכנה דווקא נחמדה, נלמד עליה פעם אחרת. אני לא רוצה להסיר אותה, אני רק לא מעוניין שהיא תופיע לי בהתחול. יש תוכנות כאלה שאתה לא רוצה להסיר אותה מהמחשב, אתה פשוט לא מעוניין שהם יהיו כל הזמן ברקע בהדלקה של המחשב, כמו מסנג'ר או סקייפ או ICQ. הפסקה. טוב, נמשיך רגע, היה איזה טלפון. אנחנו הולכים לכפתור התחל, ב-XP כתוב עליו התחל או סטארט, 7 לא, ואנחנו מקלידים תוכנה שנקראת MS config. זה כלי שהוא בעיקרון הוא בשימוש יותר של טכנאים, אבל גם משתמש פשוט יכול להתיידד איתו, ללכת לשונית הפעלה או התחול, ואז אתה רואה פה את כל התוכנות שעולות אוטומטית בהתחול של המחשב, ופשוט אתה מסיר ב-V את מה שאתה לא רוצה. מה שאתה לא מכיר, עדיף שתתייעץ ולא תסיר, אבל לא ייגרם נזק גדול אם תסיר בטעות משהו, כי תמיד זה הפיך שאפשר לחזור לפה ולסמן את זה שוב. זה לא מסיר את התוכנה מהמחשב, זה רק מסיר אותה מההתחול. אוקיי, אז הנה הסרתי את דרופבוקס. היה שם עוד אחד שלא מופיע פה, שזה ה-TuneUp, ואז יכול להיות שמופיע בשירותים. שירותים, יש פה המון שירותים. דבר ראשון, כדאי להסתיר את כל השירותי מייקרוסופט, כי אלה שירותים שאתה כן רוצה. מן הסתם, הם חלק מווינדוס. ועכשיו פתאום אני רואה שבאמת TuneUp Drive Defrag ועוד TuneUp אחד, אני לא מעוניין בהם. AVG זה האנטיווירוס, אני כן מעוניין. זהו, אני עושה אישור, ואז הוא שואל אותי האם כדי שהשינויים האלה יהיו כמובן אפקטיביים, אז צריך לעשות ריסטארט למחשב, אבל כרגע אני באמצע הקלטה, אז אני לא חייב, אני יכול להגיד לו צא ללא הפעלה מחדש, ואחרי שתהיה הפעלה מחדש, אז שני החבר'ה האלה לא יהיו פה יותר. זהו, תודה, וישמע.